אוקיי, אז רציתי לעשות תרגיל במדע שהתרכז בהבנה של הסקה מתוך מבנה המשוואה. כלומר, מה שתשאל השאלה היא שהנה יש לנו משוואה דיפרנציאלית מסדר שני. אנחנו יודעים שיש פתרון לא חסום. אנחנו יודעים שההפרש בין הפתרון הלא חסום לפתרון השני חסום. שואלים אותנו מצא את A ו-B. אוקיי. שימו לב שכדי שיהיה לנו פה פתרון שההפרש ביניהם הוא חסום, אז אנחנו חייבים שהפתרון השני יהיה גם כן לא חסום. אחרת אם הוא היה חסום, אז הפרש בין פתרון חסום ללא חסום היה נותן לנו פתרון לא חסום. אז חייב להיות שגם זה יהיה לא חסום. ואז אנחנו עוברים לשיטת המקדמים וחושבים, אוקיי, רגע, אם הפתרון חסום, אבל יש לנו gx שנראה בצורה הזאת. אז איך היינו מנחשים את הפתרון לפי שיטת המקדמים? היינו אומרים ככה, הפתרון הוא x בחזקת s כפול קוסינוס x כפול איזשהו קבוע פלוס b סינוס x. טוב, לא בדיוק. כן, בעצם כן. טוב, ועכשיו מה יקבע לי מה יהיה הסימן של זה? אז תלוי אם a ועוד i בטא הוא שורש או לא. ומה אני מתכוון שורש או לא? אז אלפא, בעיקרון אם היה פה e מקדים את הסינוס בחזקת אלפא x, אבל אין פה e, זאת אומרת שהאלפא שווה ל-0. הבטא מגיעה מכאן, מהמקדם של x, הוא 1. אז הבטא שווה ל-1, זאת אומרת ש-i פלוס מינוס i פלוס מינוס i. פלוס מינוס גם פה, אוקיי. זאת אומרת שמספר הפעמים, מספר הפעמים שהשורש פלוס מינוס i אצלנו יופיע, זה יהיה הערך של s. אם s יהיה 0, כלומר אם אין לנו את השורשים פלוס מינוס i, אז כל מה שיהיה לנו זה את הדבר הזה, כפתרון. אבל אם זה פתרון, אז זה בוודאי חסום, כן? כי סינוס וקוסינוס הם פונקציות חסומות. אז לא יכול להיות שזה פתרון. אז לא יכול להיות שאין לנו שורשים כאלה. זאת אומרת שחייב להיות שורשים כאלה, כדי שה-S הזאת לא תהיה 0. ואז יהיה לנו X בחזקת משהו, A קוסינוס X פלוס B סינוס X. X הזה הוא לא חסום. ואז יכול להיות שההפרש בין הפתרונות יהיה לא חסום. אוקיי, אז אנחנו חייבים ש-i יהיה שורש. אז בואו נסתכל רגע על המשוואה האופיינית, כן? אנחנו רוצים למצוא את a ו-b פה. אז בואו נסתכל על המשוואה האופיינית, כן? המשוואה האופיינית היא, אם זה y תגיים פלוס by תג פלוס ay שווה סינוס x, אז המשוואה האופיינית זה כשאני אציב פה 0, אני אקח למדה בריבוע פלוס b למדה פלוס a שווה 0. עכשיו אם אני לוקח, אני רוצה שלמדה i יהיה פתרון, אז i בריבוע פלוס bi פלוס a שווה 0, אז מינוס 1 פלוס bi פלוס a שווה 0. אז מה צריך שזה יהיה 0? אני אוקיי, רגע, סליחה, לא כתבתי את a ואת b במקום הנכון. a אמור להיות פה. בוא נעשה את זה שוב.
אוקיי, יפה. אז אני רוצה שזה באמת יהיה שורש, כלומר אני רוצה שזה יהיה 0, ואני רוצה שזה יהיה 0. זאת אומרת, מינוס 1 פלוס b צריך להיות שווה 0, כלומר b צריך להיות שווה ל-1, ואני רוצה ש-ai יהיה שווה 0, כלומר אני רוצה ש-a יהיה שווה ל-0. ואלה המקדמים שחיפשנו. כלומר, המשוואה שלנו נראית y תגיים פלוס 0 y תג פלוס y שווה 0, כלומר y תגיים פלוס y שווה 0. כן, זאת המדר שאחד מהפתרונות שלה חסום וגם השני חסום, אחד מהפתרונות שלה לא חסום וגם השני לא חסום, הפרש בין הפתרונות חסום, ופה יש סינוס x. אוקיי, אז ראיתם איך משיטת המקדמים הבנו מה צריך להיות פתרון למערכת הזאת, ואיך משיטת המקדמים שאומרת לנו מה לבחור, ידענו מה צריך להיות השורשים, כי השורשים הם אלה שיקבעו מה יהיה הפתרון השני, הפתרון הפרטי. רק לציין שההפרש הייתי צריך לומר בין כל שני פתרונות שלה. אז בפרט בין הפתרון הפרטי, נכון? ולכן היינו יכולים לעשות את זה. אוקיי, אבל כדי שהפתרון הפרטי יהיה לא חסום, כדי שההפרש יהיה חסום, אז היינו חייבים שפה יהיה לנו x בחזקת משהו ולא בחזקת 0, כי אחרת זה היה חסום. ולכן, כפי שאתם מקדמים, הסקנו שחייב להיות שורש שהוא פלוס מינוס i. כן? כי שיטת המקדמים אומרת שאלפא פלוס i בטא, מספר הפעמים שזה השורש, קובעת את s. אבל אלפא זה המקדם של אלפא x, סינוס, ופה נכנס בטא x. אין לנו e, אז אלפא 0, ופה יש לנו סינוס x, אז בטא 1. ומכאן הגענו למסקנה, מהצבת השורש i, מה צריך להיות a ו-b. והגענו למשוואה שאנחנו מחפשים, וזה הכל. תודה רבה לכם. יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב. זה היה תרגיל בשימוש בשיטת המקדמים להסקת מסקנות על המשוואה הדיפרנציאלית הרגילה. אם יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב. כעת לאוניברסיטה הפתוחה, משם מתבסס תרגיל בפתרון, וזה הכל.